ועומר הוא אומר שלא נורא, ועומר מתאר לי ציורים, עושה לי פרצופים, בוטה לי תרגילים, וכשאני בוחר רוצה לשבור את הכלים, עומר מחבק אותי. אבל בשער מחכים לו שני בנים, דחפים לו רגל ונופל על הפנים, הלוואי שתיעלם, הם אומרים והוא סותם, מחזיק חזק בפנים. ורק כשהם הולכים, עומר נעמד, מנער את הבגדים, מרכיב את משקפיו, והדמעות זורמות עליו מעצב ובושה, ונהיה לו קצת רטוב, אז הוא פותח מטריה, והולחש לאלוהים, אם אתה קיים, תעשה לי איזה נס, ותיקח אותי מכאן, ואולי שמעו אותו, את ילד מטריה, כי יום למחרת הוא לא הופיע בכיתה.